ערב טוב, נשים יקרות. בואו נברך בעזרת השם שנזכה לקדם פני משיח, צדקנו ברחמים ומורים במהרה בימינו, אמן. אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי במהרה, משה ודוד, אליהו וזכור לטוב, ונזכה להיות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה קיבה מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש עמנו כקדם. ונזכה לארץ ישראל נקפה נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו היום נדבר על פורים. אני מזכירה לכם שבעזרת השם, אני מקווה נראה אתכם ביום שני הבא בעזרת השם, במסיבת פורים בג'ורג'יאן שול, בעזרת השם, שנוכל לחגוג ביחד. יום רביעי הקרוב, יום רביעי הבא, זה כבר תענית אסתר, ויום חמישי זה פורים בפרזות, ויום שישי זה שושן פורים. בנות יקרות, היום אנחנו נמצאים עכשיו בזין באדר בית, ההזכרה של משה רבנו, עליו השלום זכותו תגן עלינו, שזכות של משה רבנו, מרדכי היהודי, והדסה אסתר המלכה תגן עלינו ועל כל עם ישראל בעזרת השם. אנחנו עכשיו נדבר על פורים ועל המצוות של פורים, ואומר על זה אחידה, אחידה אומר שפורים כולל בתוכו את כל, השם כלל כאילו בתוך פורים את כל, את כל החגים, את כל המועדים שיש לנו, ואנחנו נסתכל על זה כאן. יש לנו המילה פורים, את הפי כנגד פסח, כמו שבפסח יצאנו מעבדות לחירות, כאן יצאנו מגזרה של מיטה לגזרה של חיים. יש לנו את סוכות, כשהסוכות זה כנגד ענני הכבוד, גם כאן הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו וחיסה אותנו בענני הכבוד והציל אותנו מהגזרה של המן הרשע ושותפיו. ויש לנו את ריש, שזה ראש השנה, ראש השנה נפתחים שלושה ספרים, ספרי החיים, ספרי המתים וספרי הבינוניים. אז כאן אנחנו רואים שאנחנו נכתבים לחיים או למוות לא עלינו, אז אנחנו כאן אותו דבר, נגזרה גזרה למיטה, והקדוש ברוך הוא עשה ונהפוך הוא, והגזרה נפל על ראשם של אלה שהציקו לעם ישראל, שבעזרת השם יקיים בנו הקדוש ברוך הוא את הפסוק, אני אלחם לכם ואתם תחרישון, ובעזרת השם כאן יבדו כל אויביך השם, בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא הציל את עמו ישראל מכל ערב רב והעמלק בקרבנו, ואת כל חסידי אומות עולם מכל ערב רב והעמלק שנמצאים בקרבם. ואנחנו מגיעים, זה בראש השנה, אז אנחנו רואים שנכתבנו בספר החיים, ואנחנו באים ליוד, יוד זה יום הכיפורים, ראש השנה נכתבים, יום הכיפורים נכתמים, אז נכתמנו לחיים ברוך השם, והקדוש ברוך הוא הציל אותנו, ואנחנו ממשיכים, ואנחנו רואים שהמם, המם זה כנגד מתן תורה, כשזה שבועות, ואנחנו במתן תורה בשבועות, כשעם ישראל קיבלו במעמד הר סיני את התורה, אמרנו נעשה ונשמע, ועכשיו בפורים כתוב כך, קיבלו, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם. זאת אומרת שעוד הפעם כאן קיבלנו, מה קיבלנו? למה אמרנו נעשה ונשמע? מאחר והתורה מורכבת מתורה שבכתב ותורה שבעל פה. התורה שבכתב כוללת את הכל בפנים, מבחינת מועט שמחזיק מרובה. וכל הרבנים הגדולים, כל הצדיקים בכל הזמנים, ששרתה עליהם רוח הקודש, ראו וידעו כי כל מצווה שקיבלנו, גם מצוות ציצית וגם שמע ישראל, גם מצוות תפילין, איך לעשות את המצווה, את כל ההסברים קיבלנו מהרבנים, דרך התורה שבכתב. וכל ההסברים אל זה התורה שבעל פה. ומאחר ועם ישראל רצו לקבל את התורה שבכתב, אבל לגבי כל ההלכות שבתורה שבעל פה היו בספק, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? כפה עליהם את ההר כגיגית. כתוב במסכת שבת פרק דף פח עמוד א', כפה עליהם את ההר כגיגית ואמר להם, אם תקבלו את התורה, את התורה שבכתב, תורה שבעל פה, תזכו לחיים, ואם לא, כאן קבורתכם. ומאחר וקיבלו אותה באונס באותו זמן, עכשיו בפורים קיבלו את התורה שבכתב ואת התורה שבעל פה בתוך רצון. אז לכן כתוב קיימו וקיבלו. מה זאת אומרת קיימו וקיבלו? זאת אומרת, בנות יקרות, שברגע שאנחנו אמרנו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא הוריד מלאכים. עוד פעם, מסכת שבת פח עין א', הקדוש ברוך הוא הוריד מלאכים, וכל מלאך שם
שני כתרים על כל, על כל יהודי, כתר למילה נעשה וכתר, וכתר למילה נשמע. ולכן כל אחד קיבל שני כתרים. כשחתנו בחטא העגל, את שני הכתרים, כולם באו מלאכים ולקחו את הכתרים מעם ישראל. מי איך מחזיר לעם ישראל את הכתרים? כל הכתרים האלה עברו למשה רבינו. ומשה, ומרדכי היהודי הוא כמשה רבינו בדורו. ואז משה רבינו קיבל את כל הכתרים, הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את כל הכתרים של עם ישראל, אבל משה רבינו זה עבד נאמן, רואה נאמן לעם ישראל, שאוהב את עם ישראל, ויודע שכל עם ישראל אחים, ויודע שכולנו נשמה אחת, וכל ישראל ערבים זה לזה, ולא ייתכן תיקון אם חסר לנו אחד מבני ישראל. כל עם ישראל ביחד מסיימים את התיקון ביחד, כי אנחנו נשמה אחת. רק ניצוצות של אותה נשמה יש בכל אחד ואחד מאיתנו. ולכן משה רבינו כשקיבל את זה, ולכן קרן אור פניו, זאת אומרת כל הקרינה, לא רק מזה שלקח משארית הדיו שנשאר מויקרא, שהאלף היא קטנה ושם לו הקדוש ברוך הוא על מצחו, אלא גם מזה שקיבל את הכתרים של עם ישראל אחרי שחטאו, קרן אור פניו. כלומר הוא הפך להיות כלי לאור אין סוף של הקדוש ברוך הוא, כלי לשכינה של הקדוש ברוך הוא. ולכן בנות יקרות, בשבת כתוב ישמח משה במתנת חלקו, זאת אומרת שמשה רבנו בתפילת 18 אנחנו אומרים את זה בשחרית, ישמח משה במתנת חלקו, ישמח זה אותיות של משיח. במה הוא שמח? שבשבת משה רבנו נותן לכל עם ישראל ששומרים את השבת כהלכתה את הכתרים בחזרה. תארו לכם, יש לנו כתרים של הוד בשבת, ככה בפורים. בפורים אנחנו זוכרים לכתרי הוד של נעשה ונשמע. למה? כי כתוב קיימו וקיבלו. קיימו מלשון נעשה וקיבלו מלשון נשמע. קיבלו על עצמה מה שכבר קיבלו במעמד הר סיני, נעשה ונשמע. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שבעצם מרדכי היהודי שקול כמשה רבנו בזמנו, ולכן כתוב איש יהודי היה בשושן הבירה. מה זה? מי נקרא איש? והאיש משה ענב מאוד מכל אדם, מעיד עליו הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת משה רבנו נקרא איש, ומרדכי נקרא איש, איש יהודי היה בשושן הבירה, ואיש יהודי, איש יהודי בגימטריה. א' זה 1, י' זה 10, ש' זה 311, י' זה יהודי, י' זה 10, ה' זה 5, ו' זה 6, ד' זה 4, י' זה 10, ביחד 35, 35 ועוד 311 זה 400, זה 346, 346 כמניין משה, מ' זה 40, ש' זה 300, ה' זה 5, 345, עם הכולל, עם המילה שזה 1, זה 346. זאת אומרת שמרדכי היהודי היה שקול בדורו כמשה רבינו. ואנחנו בואו נסתכל, מה קרה עם מרדכי היהודי ומשה רבינו? הרי משה רבינו אמר לעם ישראל לחכות לו ולחכות עד שהוא יחזור, עד שהוא יחזור, עלה למעלה לקבל את הלוחות, ועד שהוא יחזור, והם טעו בחשבון, וערב רב גרם לחלשים באמונה ליפול, ובעקבות זה נעשה עגל, ולמרות זאת מה עשה משה רבינו? עלה שוב פעם בראש חודש אלול להר סיני, וביקש מהקדוש ברוך הוא שמחה לעם ישראל, ואמר לו, ואם לא, כן הנה מספרך. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שלמרות הכל משה רבנו שיש לו מידת הענבה ומבין את המהות של היותו בעולם הזה, של עם ישראל שהם ראשית תבואתה של הקדוש ברוך הוא, והתורה שהיא ראשית דרכו של הקדוש ברוך הוא, מבין את המהות בראשית ברא אלוקים בשביל עם ישראל שלמדו תורה. לכן חייב עם ישראל לשרוד וחייב עם ישראל לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו רואים עכשיו את מרדכי, ואנחנו בואו נסתכל מה קרה בין עם ישראל למרדכי היהודי, למה הוא באמת נחשב כמשה רבינו. וכתוב במדרש רבה אסתר רבה, כתוב כך, פרק ז' י' ג', כתוב, המן הרשע בעלילה גדולה בעל ישראל, אמר המן לאחשוורוש, אלוקיהם של אלו שונא זימה. גם בדיוק עשה אותו דבר בלעם עם בלק. כשאמר לו, כשהוא ראה שלא מצליח לעשות מה שהוא רוצה עם עם ישראל ורק מברך אותם כל הזמן, אמר לו לפני שהלך, אלוקם של אלה שונא זימה. ומה הוא עשה? אמר לו, תשים אוהלים ותשים נשים שימכרו יין בפנים, שימכרו כל מיני בשמים בפנים,
ותמיד בחורות לא טובות כל כך בפנים, לא צנועות, ותגרום להם למעוד, כי אלוקיהם של זה שונא זימה. אמר לו אותו דבר המן לאחשוורוש, העמד להם זונות ועשה להם משתה, וגזור עליהם שיבואו כולם ויאכלו וישתו ויעשו כרצונם, שנאמר במגילת אסתר, לעשות כרצון איש ואיש. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז עליהם ואמר להם, לא תלכו לאכול בסעודתו של אחשוורוש. ולא שמעו לדברי מרדכי, והלכו כולם לבית המשתה. ואכלו ושתו ונשתקרו ונתקלקלו, מיד עמד שטן והלשין עליהם מפני הקדוש ברוך הוא. מיד אמר הקדוש ברוך הוא לשטן, נבא לי מגילה ואכתוב עליה כליה. ואז נגזרה הגזרה ויצאו השליחים ל-127 מדינות, לא עלינו, כאילו להרוג את עם ישראל בכל המדינות האלה. בנות יקרות, עוד הפעם, זה אנחנו, אנחנו יכולים לבטל הכל, עם ישראל, בתשובה שלנו. ואנחנו רואים שמרדכי היהודי, מה הוא עושה, אז בואו נלך עכשיו עוד פעם, נחזור לאסתר רבה, וכתוב שם, באותה שעה רץ אליהו זכור, אליהו נביא זכור לטוב, בבהלה אצל אבות העולם, ואצל משה בן אמרם, ואמר להם, עד מתי אבות העולם רדומים בשינה? עד מתי הם רדומים בשינה? ואי אתם משגיחים על הצרה שבניכם שועים בה? כי מלאכי השרת וחמה ולבנה וכוכבים ומזלות ושמיים וארץ, כל צבא השמיים, כל צבא מרום בוכים לפני הקדוש ברוך הוא שיציל את עם ישראל. ואתם עומדים מנגד ואינכם משגיחים? אמרו לו האבות, מפני מה? מה קרה? אמר להם, מפני שנהנו ישראל מסעודתו של אחשוורוש. לא רק ששכבו לצלם בזמן נבוכדנצר, אלא מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. ובעבור זאת נגזרה להם גזרה לחלותם מן העולם ולאבד את זכרם. ואתם יודעים שהקדוש ברוך הוא באמת הבטיח, וזה לא מעולמים, שהוא אף פעם לא יחלה את עם ישראל. אף פעם. תמיד תהיה שרית לעם ישראל. ושרית הפלטה בארץ ישראל. אמרו לו אברהם, יצחק ויעקב, אם הם עוברים על דת הקדוש ברוך הוא ונחתמה גזרתם, מה אנו יכולים לעשות? חזר אליהו ואמר לו למשה, אי רואה נאמן אתה, פעמים עמדת על הפרץ לישראל, וביטלת גזרתם לבלתי השחית. כמה פעמים עמדת והתחננת על הקדוש ברוך הוא, גם כשהם יצאו נגדך. כמה התחננת, אתם זוכרים, אנחנו דיברנו על הקטורת, איך שאמר לאהרון הכהן, אפילו שקמו עליהם, אמר לאהרון הכהן, לך תשים, תעשה קטורת ותעמוד בין המתים לבין החיים להציל את עם ישראל. אמר לו משה, כלום יש אדם כשר באותו דור? אמר לו, יש, הוא שמו מרדכי. כן, יש אדם כשר, זה מרדכי, שהוא שקול כנגד משה רבינו. והראינו את זה, איש יהודי שווה בגימטריה משה עם הכולל. אמר לו, לך ועודיו, לך תודיע לו, אומר לאליהו הנביא, כי שיעמוד הוא משם בתפילה ואני מכאן. שהוא יעמוד בתפילה בעולם הזה ואני אעמוד בתפילה בעולמות עליונים. ונבקש רחמים עליהם לפני הקדוש ברוך הוא. ושנינו נבקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, אבל צריך לדעת אם התפילה תתקבל. אמר לו, רואה נאמן, כבר נכתבה איגרת כליה על ישראל. כבר נכתבה איגרת. אמר לו משה, אם בתית היא חתומה, תפילתנו נשמעת. ואם בדם נחתמה, מה שהיה הוא. זאת אומרת, אם היא נחתמה, אם חתם אותה הקדוש ברוך הוא בתית, עוד אפשר להפוך את הגזרה, ויהיה ונהפוך הוא, אפשר לתקן את זה. אבל אם זה נחתם בדם, אתם זוכרים, בזמן יחזקאל, שהוא אמר, הוא אמר למלאך לרדת, למלאך גבריאל לרדת, ולחתום על מצחות כל הרשעים תף בדם, ואז קמה מידת הדין, אנחנו למדנו את זה, אז קמה מידת הדין ואמרה, למה רק עליהם ולמה לא על הצדיקים? ואז אמר ריבונו של עולם, אמר, ענה להם ואמר להם, אבל כי אמרו לו, כי הצדיקים צריכים להוכיח את אלה שלא צדיקים, שיעשו תשובה. אמר להם ריבונו של עולם, אבל אם היו אומרים להם, לא היו שומעים בקולם. אמרו לו, אמרה לו מידת הדין, אבל הצדיקים לא יודעים שלא ישמעו בקולם. ולא עלינו נגזרה גזרה על כולם. לכן אנחנו רואים, אם נחתם בתית אפשר לתקן, אם נחתם בדם אי אפשר לתקן. אז משה רבינו אומר לו, שואל אותו, אמר לו משה, אם בתית היא חתומה תפילתנו נשמעת, ואם בדם נחתמה מה שהיה הוא. זאת אומרת שאי אפשר לשנות את זה.
אמר לו בטיטי חתומה. אמר לו משה רבנו, לך והודיע למרדכי. מיד הלך והודיע למרדכי. ולכן כתוב, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו. למה? כי הוא ידע מה נעשה בעולמות עליונים, אצל הקדוש ברוך הוא, ומיד קרא את הבגדים שלו. ואז מה עשה? אפילו שלא שמעו לו עם ישראל, פנה לאסתר המלכה וביקש ממנה שתפנה, שתתפלל על עם ישראל ותלך ותופיע לפני המלך, לא בטל את הגזרה, אמרה לו, אני לא יכולה ללכת אם לא קרא לי המלך, אמר לה, מי יודע אם רק לזמן הזה הגעת, כי היא עשתה את התיקון של שאול, כי משבט בנימין של שאול היא עשתה את התיקון, שלא הרג את הגג ואת הבהמות שהיו לעמלק, אלא השאיר אותו בחיים, ובעקבות זה שהשאיר אותו בחיים, עד שהרג אותו שמואל, עד ששסף אותו שמואל הנביא, בעקבות זה באותו לילה בא אליו אחת השפחות לתת לו אוכל, ואז הוא בא עליה, ומהזרע הזה הגיע המן הרשע. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שמרדכי התנהג בדיוק כמו שהתנהג משה רבנו, ועמד והלך והחזיר את כל עם ישראל בתשובה, ואמרה לו אסתר המלכה, לך כנוס, שילך ויקנוס את כל עם ישראל, אמרה לו, לך ותקנוס את כל עם ישראל. ותזכרו שזה בדיוק כנגד מה שאמר המן לחשברות, הוא אמר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ולעניות דעתי האחד הרי כאן הוא בעצם מיותר, כי יכל להגיד, ישנו עם מפוזר ומפורד בין כל העמים. אבל הוא אמר אחד, ואחד זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אנחנו ייחודיים לקדוש ברוך הוא. אחד בגימטריה זה 13, א' זה 1, ח' זה 8, ד' זה 4, זה 13. 13 כנגד אהבה, אהבה, כי כשעם ישראל כולם בייחוד, אנחנו מאוחדים ואוהבים אחד את השני, בבחינת לך כנוס את כל היהודים, ויצומו עליי שלושה ימים, יום ולילה, זה מה שביקשה אסתר המלכה, והוא לקח וכינס את כל היהודים, ועשו תשובה, ועמדו וביקשו סליחה מהקדוש ברוך הוא, והייתה למידת הענבה, אלא הכניעו את עצמם לפני ריבונו שלם, כי הם יודעים מה היוצר שלהם, מי הבורא שלהם, הקדוש ברוך הוא. אז כשאדם יודע את האמת בעולם, שיש בעל הבית לעולם, והיוצר זה הקדוש ברוך הוא, הוא יכול להוריד מעצמו בסייעתא דשמיא, בכדי שהוא יוכל לעשות תשובה אמיתית, ולהתחבר עם אור אינסוף של הקדוש ברוך הוא, שהוא כלי לקדוש ברוך הוא. כלי לשכינה. ולכן אנחנו רואים כאן שאסתר המלכה ביקשה לקנוס, ומרדכי יהודי ביקש שהקדוש ברוך הוא ימחה לכל עם ישראל, ואסף 22 אלף ילדים, ובכדי שישבו ויקראו תהילים, וצייר אותם באוכל ובמים, וישבו בחול הקדוש ברוך הוא, וקשום הקדוש ברוך הוא שימחה לעם ישראל, כי הבל פיהם של ילדי ישראל, של תינוקות של בית רבן, ובלי חטא, והקדוש ברוך הוא פתח את כל השערים, ונעשה ונהפוך הוא, לכן מרדכי יהודי שקול כמשה רבנו. ואנחנו רואים שעל ידי שמרדכי היהודי היה בעל ענבה, כי כתוב והאיש משה ענב מאוד, אז אנחנו, וכתוב איש יהודי היה, זאת אומרת שהוא נחשב כאיש, ומשה הוא ענב, לכן גם מרדכי יש בו מידת הענבה, על ידי מידת הענבה של עם ישראל, שהורידו את הראש לפני הקדוש ברוך הוא, וקשו מחילה, זאת אומרת, מודה ועוזב ירוחם, על ידי זה כתוב ונפל, והמן נופל על המיטה, והראשי תיבות, והמן נופל על המיטה, ראשי התיבות זה ענבה, בזכות זה נכנעה, התבטלה קליפת עמלק, והעמלק, שזה המן הרשע, קליפת עמלק, שזה גאווה, כי עמלק עין זה 70, עין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, קוף זה 100, ביחד זה 240, 240 שווה רם, כי רם לבבך, רם זה גאווה, רי זה 200, מם זה 40, 240, ועמלק בגימטריה קטנה, זאת אומרת, בלי האפסים, אז עין זה 7 במקום 70, מם זה 4 במקום 40, למד זה 3 במקום 30, קוף זה 1 במקום 100, ביחד זה 15, 15 זה גאווה. ג' זה 3, א' זה 1, ו' זה 6, ה' זה 5, ביחד זה גאווה. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים שבזכות הענבה
של עם ישראל, שעשו תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, בזכות הענבה של מרדכי היהודי, שהיה שקול כנגד משה רבינו בדורו, בזכות זה עם ישראל זכו שנעשה ונהפוך הוא, והם שלטו בשונאיהם, ולא להפך, ברוך השם. ולכן בעזרת השם, אנחנו יודעים שבפורים, כל האור הזה, כל שנה ושנה, מאז ועד היום, כל האור הזה של ונהפוך הוא שורה על העולם, על עם ישראל, בפורים. ואנחנו עוברים ורואים שגם כשאנחנו מדברים, דיברנו עכשיו על מידת הגאווה ושמידת הענווה הכניעה את זה, מרדכי השלם במידת הענווה. כי כתוב בסוף פרשת בשלח, אחרי מלחמת עמלק, כתוב כי יד על כסי המלחמה להשם בעמלק מדור דור, ולכן יוד קי משמו של הקדוש ברוך הוא מסוגל לבטל את קליפת עמלק, יוד קי, ואדם צריך להיות שלם ביוד קי, יוד זה 10, היי זה 5, זה ביחד 15, בדיוק כמניין גאווה, זאת אומרת, זה גאווה דקדושה, זאת אומרת שאדם שיש בו מידת הענווה והוא שלם באותיות של השם יוד קי, אז בסייעת הדשמי, בזכות השלמות הזאת, הוא זוכה לבטל את קליפת המלאק, שזה הגאווה. זה כל אחת ואחת וכל אחד ואחד מאיתנו יכולים בפורים לבטל את זה, את קליפת המלאק מעלינו. ואנחנו רואים את זה, תסתכלו, מרדכי יהודי, קראו למרדכי יהודי, הנה יהודי, יהודי זה יהוד קי ואף קי, בגלל שההי כתובה, סופר סתם כותב אותה בדלת והי, ואנחנו רואים כאן, יש לנו יוד, ויש לנו תאות ה, ויש לנו תאות ו, ויש לנו ד' ויוד. אם ניקח את היוד של יהודי ונכניס אותה לתוך הד', זה יהיה עוד ה, זה יהיה יוד קי וו קי. אבל אם נסתכל מה זה יהודי, בואו נפתח את יהודי, יש לנו את תאות יוד, את תאות ה, את תאות וו, ועוד ד' ועוד יוד. בואו נוציא את היוד, וו וד', אז יש לנו יוד, נכון? ואז יש לנו את תאות ה ואת תאות יוד. זה בדיוק יוד קי במילוי אותיות, יוד קי במילוי אותיות. לכן בנות יקרות, מזה אנחנו יודעים, חר ומרדכי מיוחס, כתוב עליו מרדכי יהודי, זאת אומרת שהוא היה שלם באותיות יוד קי. הוא היה שלם באור של הענווה, זאת אומרת ששכינה שרתה עליו, ואצלו יוד קי היה שלם. ולכן בנות יקרות, אנחנו, בזכות זה, אנחנו רואים שהוא התנהג בדיוק כמו משה רבנו שהלך וחיפר על עם ישראל ועזר לעם ישראל לחזור בתשובה, כי משה רבנו היה דעת לעם ישראל. ולכן כל דור המדבר נקרא דור הדעת. הוא היה דעת של השם לכל עם ישראל. כך היה מרדכי יהודי, אבל למרות שלא שמעו לו, והלכו למשתה למרות שהוא אמר לו ללכת למשתה ולא לאכול ולשתות שם, ועוד השתקרו, ואחרי שהשתקרו אז גם הגיעו לדברים לא כל כך טובים, ואלוקי ישראל שונא זימה, ונגזרה הגזרה שנגזרה על עם ישראל. תראו מה אנחנו, כשאנחנו לא שומעים, אנחנו צריכים לשמוע לקדוש ברוך הוא ולחכמים של עם ישראל, וסייעתא דשמיא, ולקבל בלב טוב ושמח, וללמוד הלכות כל יום, כל אחד שילמד לפחות שתי הלכות כל יום, כי מי שלומד, אומר אליהו נביא זכור לטוב, כי מי שלומד שתי הלכות ביום, יש לו חלק לעולם הבא בסייעתא דשמיא. לכן אנחנו רואים שמרדכי יהודי התנהג ממש כמו משה רבינו, ולכן הוא שקול כמשה רבינו, ואנחנו נמצאים עכשיו בהזכרה של משה רבינו שסרטו תגן עלינו, ובזכות זה בעזרת השם, בזכות הקדושה של מרדכי יהודי והדס אסתר המלכה בעזרת השם, ובזכות משה רבנו עליו ושלום זכותו תגן עלינו, שנזכה שיתגלה משיח צדקנו ברחמים מורים, והשם יביא שלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו. ואנחנו מסתכלים על המצוות של חג פורים, ותדעו לכם שחג פורים זה מדרבנן, ולכן אנחנו, יש לנו 4 מצוות שהן כנגד יוד קי וו קי, כנגד אותיות השם יוד קי וו קי. יש לנו מקרא מגילה, משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים, משתה ושמחה, ושזה סעודה וסייעתא דשמיא. בנות יקרות, בואו נסתכל, כתוב מקרא מגילה, צריך לקרוא בלילה וגם ביום, גם נשים מחויבות בזה, נשים, ילדים, כולם מחויבים בזה. ואני מזכירה לכם לתת את מחצית השקל בעזרת השם בתענית אסתר. כשאנחנו בתענית, אני רוצה לומר לכם כמה דברים לגבי התענית מספר מופת לחג, וכתוב כך, כל מי שצריך חכמים על איזשהו דבר
ייקח תנאי לעצמו ביום תענית אסתר, ויאמר תחילה מזמור חף ב' בתהילים, איילת השחר. כי אסתר המלכה הייתה נקראת איילת השחר. ואחר כך ישפוך שיחו לפני השם, ויבקש בקשתו, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יאתר לו הקדוש ברוך הוא, ויפתח לו שערי רחמים, ותקובל תפילתו ברצון. ויתרה על כן, כותב המרן בית יוסף, כי התענית ביום זה מכניעה את כוחו של המקטרג לבן יסטין עלינו במשתה היין, כדרכו בשאר משתאות, כמו שעשה במשתה של אחשוורוש, וכמו שעשה במשתה של אברהם אבינו, שעשה משתה לכבוד הבן שלו יצחק. ולכן כתוב גם בכוח תענית זו מסיר קליפת עמלק המפרידה בין האדם לאלוקיו, ואחר כך יוכל לקיים בסייעת הדשמיה מחייב איניש לבסומי. ולכן בנות יקרות, ביום זה מתגלים גם י"ג עיקרים של הקדוש ברוך הוא, מתגלים י"ג מידות רחמים של הקדוש ברוך הוא. וכתוב, מספרים מעיד אחידה על רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, שלפני פורים הוא היה מתענה ביום י"א, י"ב וי"ג, בדיוק כמו שביקשה אסתר המלכה, יום ולילה, שלושה ימים, י"א, י"ב וי"ג. ותדעו לכם בנות יקרות, בתענית אסתר וגם בפורים, בפורים ובשושן פורים, תדליקו נר למרדכי היהודי והדס אסתר המלכה, וגם למשה רבינו, תשימו מעות לצדקה עבורם, תקראו פרק כ"ב בתהילים שמיוחס לאסתר המלכה בעזרת השם, ותבקשו מהקדוש ברוך הוא שיפתח את כל השערים. ואם אנחנו מבקשים, מה אנחנו מבקשים? אנחנו מבקשים קודם כל משיח. כי אם משיח מגיע, כל היסורים נפסקים. אז אנחנו מבקשים משיח, אנחנו מבקשים בית המקדש שיבנה בעזרת השם. אליהו נביא זכור לא טוב שבר ויודיע על משיח. ואנחנו מבקשים לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים, ושיהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. ואחר כך תבקשו כל דבר פרטי, כל מה שאתם צריכות, אם זה זיווגים, ואם זה פרנסה, ואם זה תשובה, ואם זה זרע בר קיימא דורש המבורך, מתיר אסורים, רפואה שלמה, כל מה שצריך, אבל קודם בשביל כל עם ישראל. נכלול את עצמנו בכל ישראל, בהיכל שנקרא כל ישראל, לשם איכות קדוש הבריך ושכנתה, ברגע שאנחנו כוללים בתוכנו, כוללים את עצמנו בתוך ההיכל שנקרא כל ישראל, בעזרת השם כל התפילות נהנות. ואנחנו ממשיכות, אנחנו רואות שכתוב, אז צריך לשמוע את המגילה בלילה וגם ביום, וחשוב לשמוע כל מילה, לא רק לעקוב, אלא גם לשמוע כל מילה שנאמרת. ביום השני כשאנחנו אומרים שהחיינו, אני מזכירה לכם בנות, פשוט לכוון בשהחיינו של היום השני על סעודת מצווה, מתנות לאביונים, על כל המצוות שאנחנו עושים, זה פעם בשנה שאנחנו עושים אותם. אז לכוון על זה, אני רק מזכירה לכם, בתענית אסתר לתת מחצית השקל לרב של הבית כנסת, כל בית כנסת זה קצת משתנה מחצית השקל, אז תשאלו ולפי זה תיתנו מחצית השקל. יש לנו משלוח מנות איש לרעו, כתוב משלוח מלשון יחיד, מנות זה ברבי, מנות לפחות שתי מנות. ולמה? מדוע שתי מנות? ודווקא וליחיד מנה אחת, איש לאיש ואישה, ואישה לאישה. מדוע? וצריך שיש, שהאוכל שאתם שמים שם צריך להיות כבר מוכן שאפשר רק לאכול, לא עוד עיסה שיכינו את החלה, אלא שיהיה חלה כבר אפויה בסייעתא דשמיא, שאפשר לעשות נטילת ידיים ולומר המוצי עליה, או אם זה עוגה, שזה עוגה, הכל מוכן שאפשר כבר לאכול את זה, ולפחות שיהיו שתי ברכות שונות בעזרת השם. עכשיו בנות יקרות, מדוע? כי בפורים אנחנו מקבלים בחזרה את הכתרים של נעשה ונשמע. אמרנו שכשעם ישראל חטאו בחטא העגל, הכתרים שקיבלו ברגע שאמרו נעשה ונשמע, באו המלאכים ושמו על ראשם, על כל אחד ואחד מהם, שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אלה כתרי הוד. כשחטאו בחטא העגל, כל הכתרים הלכו למשה רבינו. בשבת משה רבינו מחזיר לכל עם ישראל ששומרים שבת כהלכתה, מחזיר להם את כתרי הוד. איזה זכות יש לנו שמשה רבינו ראה ימי המנה.
ועכשיו אנחנו רואים שמרדכי היהודי בפורים, בזכות זה שכתוב קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלבים עליהם, מאחר מה זה קיימו? קיימו כנגד נעשה וקיבלו כנגד נשמע, מאחר ועכשיו קיבלו את מה שכבר קיבלו באונס במעמד הר סיני, קיבלו עכשיו מרצון, מאחר וקיבלו מרצון בפורים מחזירים לנו את הכתרים של נעשה ונשמע. ולכן יש אור מאוד גדול בפורים, לכן מה, אדם הכי פשוט בישראל יכול לעשות מה שכהן גדול עשה ביום הכיפור. לכן פורים כפורים, ככיפורים. למה? מאחר ואדם הכי פשוט, בגלל שהאור של הקדוש ברוך הוא, הכתר, בא עלינו בפורים, כי כל שנה בדיוק כמו שהיה בזמן מרדכי ואסתר, ככה זה בכל שנה בפורים. ולכן מה שאנחנו יכולים לעשות, הזכות של כל אחד ואחת מאיתנו הוא כזה גדול שאנחנו יכולים לקבל, אפילו שלא לא שמענו לקדוש ברוך הוא לפני זה, וחבל שלא שמענו, אבל עכשיו בפורים אנחנו יכולים לקבל על עצמנו לעשות תשובה, זה לקבל על עצמנו מצוות תשובה, והקדוש ברוך הוא יפתח לנו את כל השערים, את כל המזל. למה? כי קריאת המגילה נחשבת, לכן, קודם לפני שנגיע לקריאת המגילה, לכן אנחנו לוקחים משלוח מנות, משלוח הכוונה לכל איש אינדיבידואלי, ומנות זה שתי מנות, לפחות שתי מנות, כנגד שני הכתרים, נעשה ונשמע. כמה זה מרגש. ואז אנחנו יודעים שקריאת המגילה, מגילה, מם זה, 40, ג' זה 3, למד זה 30, והי זה 5, ביחד זה 78. 78 זה כנגד המילה בארמית מזלה, זאת אומרת מזל, ובארמית מוסיפים א' בסוף. מם זה 40, זין זה 7, למד זה 30, וא' זה 1, ביחד זה 78. נפתח מזל עליון כמו שעשו, כמו שנפתח בזמן מרדכי ואסתר, נפתח מזל עליון ונעשה ונהפוך הוא, ואז שלטו היהודים בשונאיהם, ככה נפתח המזל העליון כל שנה בפורים. ובמזל אנחנו יודעים, הרי בני חיי ומזוני תלויים במזל ולא תלויים באדם, ואם אנחנו רוצים עכשיו, אנחנו יכולים בבקשות שלנו לקבל זרע בר קיימא דורש ומבורך, תשובה שלמה שהילדים יחזרו בתשובה, אנחנו והבעלים שלנו בעזרת השם, ותוך כל עם ישראל, ושכל העולם כולו יעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יכולים בסייעתא דשמיא לזיווגים, כל דבר שאתם צריכות זה הזמן לבקש, זה הזמן לבקש, אבל קודם כל נודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים ונפלאות שהוא עשה לנו. נבקש קודם כל נבקש שכל התפילות שלנו ילכו להיכל שנקרא כל ישראל, ונבקש מהקדוש ברוך הוא קודם כל משיח, אליהו נביא זכור לטוב, בית המקדש השלישי, וארץ ישראל בעזרת השם. ואחר כך בסייעתא דשמיא נפנה לבקשות האישיות של כל אחת ואחת ואחד ואחד מאיתנו בעזרת השם. לכן תשימו לב איך אנחנו יודעים, כי קריאת המגילה, המגילה זה 78 ומזלה זה 78, וזה שווה ללחם. לחם זה פרנסה, אפשר לבקש על פרנסה. בני חיה ומזוני, למד זה 30, חד זה 8, מם זה 40, זה 78. לחם זה אותיות מלח. זאת אומרת יסורים, לבקש מהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שירעיף עלינו גזרות טובות, ויבטל את כל היסורים מעל עם ישראל. זה התכלית של התפילה. ואחר כך, איך יבטל? אם הוא מוכל לנו, מחל, זה אותיות מלח, אותיות לחם, זה מחל. ומה זה? זה בעצם ג' פעמים, י' כ' ו' כ', י' כ' ו' כ', זה 26. 26 כפול 3 זה 78. ולכן שאנחנו, כשהבעל מקדש בבית, בקידוש של שבת, אז איך הוא מקדש? הוא לוקח מאכלה אחרי שהוא עושה בירך המוצי, וטובל 3 פעמים בתוך המלח. מלח, שזה אותיות לחם, אותיות מחל. כל פעם שהוא טובל, שזה 3 פעמים, י' כ' ו' כ', 26 כפול 3. כל פעם שהוא טובל במלח, הוא רואה מול העיניים שלו, י' כ' ו' כ', שם השם. 3 פעמים, זאת אומרת 78. 78 זה מזלה. נפתח מזל עליון, והוא יכול להרעיף על עצמו, על המשפחה שלו, על כל מסר, כל העולם, עליו כולו, רק בכוונות שיש לו, יכול להרעיף עלינו שפע של חסד. חסדים לא רק לאותו שבת, אלא לכל השישה ימים של השבוע הבאים. לכן, בנות יקרות, אנחנו רואים שהמגילה, קריאת המגילה, ואנחנו רואים
משלוח המנות איש לרעהו לא רק פותח מזל עליון, אלא גם מחזיר את הכתרים של נעשה ונשמע בבחינת קיימו וקיבלו בסייעתא דשמיא, כי עכשיו ברצון קיימנו וקיבלנו. נעשה ונשמע, כי זה סוד של המלאכים. יתרה על כן, מתנות לאביונים, להרבות במתנות לאביונים. בנות יקרות, כמו שאני רוצה לתת לכם קצת מהסגולות, בעזרת השם, הסגולות לפורים, וכתוב כך, כמו שביום הכיפורים מתכפרים העוונות על ידי תענית, בפורים מכפר הקדוש ברוך הוא עוונותיהם של ישראל על ידי אכילה ושתייה. תתארו לכם. יתרה על כן, וכתוב, ותכתוב אסתר את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים. תוקף, תוקף בגימטריה זה שעיר, זה רק להראות לכם מה זה כפרה, מכילה, שעיר. אנחנו יודעים שהיה לנו שעיר המשתלח, שעיר לעזאזל ושעיר להשם ביום הכיפורים, שפילו גורל ביניהם, כמו שפילו גורל, שפיל המן הרשע גורל, עבדי לפי הבדלות, הפילו גורל ביניהם, ובסוף הראש שלו היה תלוי. ולכן אנחנו רואים פה, בנות יקרות, שתוקף בגימטריה זה שעיר. זאת אומרת שזה שווה בגימטריה למילה שעיר, לכן אבונותיהם של עם ישראל בפורים מתכפרים. למה? משום שהשטן לא יכול לקטרג עליהם במשתה. ואנחנו יודעים שגם אברהם אבינו עשה משתה וקטרג עליו. איוב עשה משתה וקטרג עליו. אנחנו רואים בחשברוש, כשהיה את המשתה של החשברוש, קטרג השטן. ולכן בנות יקרות, אנחנו אוכלים ושותים, שלא יהיה קטרוג על עם ישראל. ולכן בנות יקרות, כמו שביום הכיפורים מתכפרים העוונות על ידי תענית, גם ביום בפורים על ידי אכילה ושתייה, כי תוקף הוא בגימטרי השעיר, וכמו שעל ידי השעיר המשתלח ביום הכיפורים נהפך הקטגור לסנגור, אף בימי פורים אין שום שטן ופה גרע כמו ביום הכיפורים. ולכן בנות יקרות, כתוב, ורבי ישראל מרוזין אומר כך, כיפורים גדול הוא מיום הכיפורים. למה? כי קיימה לן כרבנן, שיום הכיפורים מחפר לשווים, ואילו פורים מחפר בין לשווים ובין לשאינם שווים. כי בפורים כבר כתוב בירושלמי, מסכת מגילה פי א', כתוב, כל הפושט יד נותנים לו. אז אם אנחנו פושטים יד, בקשים הקדוש ברוך הוא, נכון, לא שמענו לך עד היום, אבל כשהשם קבל את התשובה שלנו עכשיו. תדעו לכם, רבי אלימלך בידרמן סיפר סיפור על רב אחד, כלומר, בישיבה שהוא מלמד, באחת מהישיבות שהוא מלמד, היה רב שסיפר את הסיפור הזה, שאחד מהבחורים התחיל לרדת מדרך השם, ולאט לאט התחיל להפסיק לבוא לשיעורים, בהתחלה רק לכמה שיעורים, אחר כך ליותר שיעורים, לאחר מכן התחיל לרדת בתפילות, עד שבלגמרי הפסיק לבוא. והרב מאוד כאב לו, ככה צריך להיות רב של קהילה, רב של ישיבה, ראש ישיבה, ככה הוא צריך להיות, שכל ילד וילד חשוב לו, כל בחור ובחור חשוב לו, ולא מספיק שהוא עושה ועוד כמה עושים, אלא הוא צריך לדאוג שכולם יעשו, כמו משה רבינו, כמו מרדכי היהודי והדס אסתר המלכה, שכולם יעשו תשובה. ולכן ביום פורים הוא פתח את ההיכל והיה בוכה ומתחנן לקדוש ברוך הוא שיחזיר בתשובה את אותו בחור. וככה כתוב, אני רוצה לתת לכם במילים שכתוב לו, שאחי שלח לי את זה, וזה סיפור מאוד יפה. וכתוב כך, הוא אומר כך, תוך ימים ספורים לאחר פורים, חלה תפנית גדולה אצל הבחור, שהפך את אורו וקיבל לב טהור חדש להשם. כשהכל נדהמים לראותו, שב אל ספסל בית המדרש ויושב ללמוד בהתמדה עצומה. כל כך בהתמדה עצומה, עד שלאחר כמה שבועות קבעו רבני הישיבה פה אחד, כי אותו בחור הינו אחד מיוחד של הישיבה. זאת אומרת שיש איזשהו עילוי, שהוא לא אדם רגיל, שזה לא נשמה רגילה. וזה ציטוט ממה שאומר אותו הרב. אין לי הסבר לכל מה שאירע עמו, אומר אותו הרב. כולם לא יודעים מה גרם פתאום לשינוי הזה, אך אני יודע ובטוח שזה בזכות התפילה מאום קדלי בה ביום הפורים שהתפללתי על הבחור בהיכל. בפורים. ולכן אומר הדברי יחזקאל, כל אשר יבקשו ישראל מהשם יתברך, תקובל תפילתם. לכן פורים הוא יום מסוגל
להיוושע על ידי תפילה גם לזרע בר קיימא וגם לזיווגים וגם לפרנסה טובה ולרפואה שלמה בעזרת השם ובסייעת הדשמיא לכל מה שאדם צריך. ולכן קודם כל נבקש על כל עם ישראל, נבקש משיח על כל עם ישראל, על כל העולם כולו. ואז לכן חשוב מאוד בעזרת השם בנות יקרות התפילה, כי התפילה עצמה מבטלת יסורים, כשמאום כדליבה, כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות בכליות. ולכן כתוב שאפילו בפורים מחפר לשווים, בין שווים לשאינם שווים. כי בפורים, כמו שכתוב בירושלמי, כל הפושט יד נותנים לו. לא משנה באיזה דרגה אתה. לכן גם אדם הכי פשוט יכול להיות שקול כצדיק הכי גדול של הדור. עד כדי כך. ושקול ככהן הגדול ביום הכיפורים בסייעתא דשמיא. בואו אנחנו נמשיך ונראה עוד דברים, מסוגלות של יום הכיפורים, יום הפורים, אני קורא לזה כיפורים, כיום הכיפורים. אומר הזה הבן איש חי, שלאחר מקרא מגילה בלילה וביום, טוב לכפול 10 פעמים את הפסוק, ועכשיו נתת לכם רק חלק מהפסוק, לא כל הפסוק. ומרדכי יצא מלפני המלך, לכפול את זה 10 פעמים, לומר את זה 10 פעמים. ואז ג' פעמים לומר את הפסוק, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון בעיקר, וכן הפסוק איש יהודי היה בשושנה בירה, להגיד את זה ג' פעמים, וכן בלילה ההוא להגיד ג' פעמים את הפסוק ג' פעמים, ולומר ברוך מרדכי 120 פעם, כמו שכתוב בספר היצירה, 5 אבנים בונות 120 בתים, ומרדכי בשם שלו יש 5 אותיות, מ-1, ר' זה 2, ד' זה 3, כ' זה 4, י' זה 5, 5 אותיות. בספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו אומר ש5 אבנים בונות 120 בתים, לכן ברוך מרדכי לכפול 120 פעם לומר את זה, ואסתר בת אביחי לומר 24 פעמים כנגד כ' ד' ספרים של התנ"ך, וכן יעשה בלילה וביום. זאת אומרת שיגיד את זה אחרי המגילה בלילה ואחרי המגילה ביום. אני מזכירה לכם מחצית השקל בתענית אסתר לתת. וכתוב, ועוד כתוב, אומר רבי יצחק אייזיק מקומרנה, וקיבלנו שבימי הפורים יוכל לעלות נשמה קטנה להיכל של צדיק מופלא בלי שום מעכב. וכן עולים כל תפילות לכתר בלי שום מעכב, לספירת הכתר, שזה עין, שאין בזה בכלל נגיעה. לכן הוא אומר כל התפילות שמאום כדליבה ביום הפורים, מאחר והאור מופיע עלינו, אור של ונהפוך הוא, אור של קיימו וקיבלו, לכן נעשה ונשמע, אז האור נמצא עלינו, זה אור של הוד שנמצא עלינו, כמו כתרי ההוד שקיבלנו כנגד נעשה ונשמע, ולכן בלי שום מעכב אפשר להתקשר לכל צדיק ברוחניות, בלי שום מעכב, וגם כל התפילות יכולות לעלות לכתר, בלי שום עקבה. וכל זה קיבלתי בלחישה ונעשיתי הולך רכיל, לגלות את זה. מאהבת ישראל פתחתי לך כנקב סדקת, כי יש בזה רזי דרזים. יתרה על כן, נוהגים, יש מנהג לאכול זרעונים בליל פורים, בפורים, לאכול זרעונים, כנגד זה שאסתר המלכה הייתה אוכלת זרעונים, ודניאל היה אוכל זרעונים, בכדי לא לאכול אוכל או כשר, כמה חשוב לאכול כשר, בנות יקרות. ובדרך כלל אומרים כך, נוהגים לאכול זרעונים בליל פורים, זכר לזרעונים שאכלו דניאל וחברה בית המלך, ואף מאכלה של אסתר המלכה לא היה אלא זרעונים, והרב אברהם אבן עזרא פירש שזרעונים הינו אורז, ודבר זה עדיף מאכילת זרעונים אחרים. זאת אומרת, עשו אורז. שיהיה בסעודה גם של הלילה וגם של היום, כי הסעודה העיקרית זה של היום. אז שיהיה אורז, בכדי שאנחנו נמלא את המנהג הזה של אכילת זרעונים. ורבי חיים פלאג'י אומר, כתב לאכול בפורים גם ביצים, משום שהמן הרשע רצה לקעקע ביצתן של ישראל, ועוד יש ביצה בארמית נקראת בעה, דבעו ברחמים ונושאו, זאת אומרת שהשם היה לו רחמים על עם ישראל, כי בארמית זה כוונה לשעת רצון, אז זה רחמים, לכן הוא ממליץ גם לאכול, אז אפשר להוסיף לסעודה ביצה, ואפשר להוסיף לסעודה אורז. כמו שאמרנו, יום זה מסוגל לבנים, חיי בני ומזוני בסייעתא דשמיא, והראינו את זה לפי הגימטריות של המגילה ומזלה בסייעתא דשמיא, ונוסף לזה כתוב בספר סגולות ישראל, מפי האחידה, כתוב
דסגולה בפורים להשכים בבוקר ולהרבות בתפילה ובבקשה לפני השם יתברך על כל דבר, בני חיום מזוני והן על שאר דברים ועל כל קרוביו, כי באותו יום את רצון מאוד, אותו אור שהיה בפורים בזמן מרדכי ואסתר נמצא עכשיו, ימצא איתנו עכשיו, כל שנה הוא חוזר, כי באותו יום את רצון מאוד, וכל העולמות הם בשמחה וברצון, ועל זה אמרו כל הפושט יד נותנים לו. עכשיו לגבי היין, בנות יקרות, קודם כל לגבי מתנות לאביונים, אמרנו ש אמרנו משלוח מנות, מקרא מגילה, משלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביונים, מי שנותן מתנות לאביונים עושה שלום בין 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 העני למקום, בין העני לקדוש ברוך הוא, כי ככה אני, כשאני חשוב כמת גם, ולכן כשאדם אני מבקש מהקדוש ברוך הוא ביסורים, ביסורים שיש לו מזה שיש לו, שאין לו מספיק פרנסה, ובוכה לקדוש ברוך הוא, כשאדם בא ונותן לו מעות ונותן לו מתנות לאביונים, כל הפושט נותנים לו, אז הוא עושה שלום בינו לבין הקדוש ברוך הוא, כי אז הוא נעשה שמח ומודה לקדוש ברוך הוא על השליח הטוב ששלח לו, ואז גם הם משלימים את שם השם, כי היוד, המטבע הזה היוד של השם, וההי זה החמש אצבעות של הנותן, ועוד הוו זה הזרוע המושטת לתת, ועוד ההי זה החמש אצבעות של זה שמקבל, ולכן יותר ממה שעושה בעל הבית, אם אני עושה עם בעל הבית, ואז משלימים שם השם, ועושים שמחה, שמחה, כי הצדקה עושה שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין הילדים שלו. ומרדכי היהודי תיקן לקיים מצוות מתנות לאביונים בכל שנה בפורים לעילוי נשמת משה רבנו. למה? כי כתוב במדרש רבה שכן משה רבנו התפלל בשמיים ושלח, כמו שאמרנו, ושלח את אליהו הנביא אל מרדכי לעורר רחמים בארץ, ובכוח תפילת שניהם התבדלה הגזרה. לכן חשוב לתת ולומר שאנחנו נותנים את זה בזכות משה רבנו, שהתפלל גם על הדור הזה, כי הגאולה, אומר הזה, האור החיים הקדוש, פרשת תצווה, אומר שהגאולה האחרונה היא בזכות משה רבנו. לכן אנחנו מבקשים זכות משה רבנו שנתן תורה לעם ישראל. ועוד המקובלים אומרים שמרדכי הגלגול של משה רבנו, ולכן כל מה שאנחנו רואים במשה, אנחנו רואים במרדכי. וכבר עברנו על חלק מהדברים שמקבילים ביניהם. עכשיו נכנס יין, יצא סוד. ואנחנו מחויבים לשתות יין במשתה, בסעודה של פורים, עד דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. אז בנות יקרות, אנחנו צריכים בסייעת הדשמיה, כתוב שמי ששתם והתבשם כעוגן יוכל בקלות לטעות בין שניהם, אבל צריך לגבי היין, רק שנייה אני חייבת למצוא את זה, שגם אם אנחנו שותים יין, שזה חס ושלום לא יהיה במצב שאנחנו נגיע, כלומר כתוב מחייב איניש לבסומי, זאת אומרת יתבשם, לא שיהיה שיקור עד שהוא לא שולט בעצמו, הוא לא יכול להגיד שם השם, הוא לא יכול לברך, הוא מתחיל להקיא, לא עד מצב כזה, אלא שהוא עדיין מכובד ויכול לברך ולהתפלל. אז כתוב כך, הדגיש הארי ז"ל, ואני בכוונה רוצה להקריא לכם, כי זה מפי הארי ז"ל. וכתוב כך, מה שברו רבותינו על זה, על זה שצריך לשתות יין, הדגיש הארי ז"ל, מגילה זין עין בית, הוא התבשם, אך לא ישתקר. לכן צריך השוטה שתהיה לו יראת אלוקים. כן דרש הרבי בעל האמרי אמת מגור, כי בסומי ראשי תיבות סמר מפחתך בשרי וממשפטיך יראתי. היינו צריך שלהתבשם תהיה יראת השם, שלמתבשם תהיה יראת השם, כי אם עלול הוא לבוא חליל על ידי מכשול יצא שכרו בהפסדו. זאת אומרת שגם מה שאנחנו שותים יין צריך אדם לא לשתות עד כדי כך שהוא כבר מקיא והוא לא יכול יותר לשלוט בעצמו, אלא שזה יהיה במידה בסייעתא דשמיא. ו כתאמר הבן איש חי, סעודת פורים ומשתה היין, היזהרו להכין על שולחנם בסעודת פורים תתווה מיני מאכלים, בשר ודגים, שיהיה 15 סוגים של מאכלים, של בשר, של עוף, של אתם שמים גם ביצה, שמים אורז, זה ביחד הכל, שיהיה 5, ועוד סלטים, 15 מינים של מאכלים, כנגד י' ק'
כאמרנו שזה מבטל את, את הגאווה, מבטל את המלך מהלב של האדם, את, את ההפרדה, שזה מידת הגאווה, את המלך מהאדם עצמו, כי המלך נמצא גם בתוך האדם וגם נמצא סביבנו. אז בזה הוא מבטל את זה, ולקחת מאכלים, בשר, עוף, דגים וכל מה שכתוב כתוב יד המלך עליכם. גם יזהרו לשתות תתוו כוסות יין כנגד בית אותיות יוד קי וגודל הכמות כפי כוחו בשתייה, רק שיכוון לשם שמיים, לא להגיע לידי ביזיון, כי אז יצא סחורו, אז יוצא סחורו בהפסדו. ולכן בנות יקרות, כל זה חשוב שאנחנו נקפיד ונעשה. אני רוצה לעבור על עוד מספר דברים. אני רוצה להזכיר לנו שבתפילת 18 אנחנו מזכירים על הניסים, וגם בברכת המזון על הניסים, אין הספד ותענית בשני ימי פורים, בנות יקרות. ותזכרו שאין השכינה שורה אלא מתוך שמחה, ולכן בנות יקרות, אנחנו צריכות להיות בשמחה, להודות תמיד לקדוש ברוך הוא, ואחר כך לבקש את כל הבקשות, אבל קודם בשביל כל עם ישראל, בתוך ההיכל של כל ישראל. וכתוב בחסד לאברהם, שזה הסבא של החידה, שבשלושים הימים שבין פורים לפסח מוציא הקדוש ברוך הוא את ישראל מדי יום ביומו מחלק אחד משלושים מתוך ממתת שערי חוסר טהרה, ומעלה אותה מדרגה לדרגה כמו שהוציא אותנו מטומאת מצרים בימים ההם. לכן בנות יקרות, אם יש לנו, זכינו בעזרת השם, אם זכינו בסייעתא דשמיא, אז אנחנו זוכים לעשות תשובה בפורים, לקבל את האור של ונהפוכו בפורים, ואת כתרי ההוד של קיימו וקיבלו בעזרת השם, של נעשה ונשמע, ועל ידי זה אנחנו יוצאים ממש אנחנו יוצאים מחושך לאורה. זאת אומרת, מזה שאנחנו לא שמענו לקדוש ברוך הוא, יוצאים ומקבלים על עצמנו מצוות תשובה, ובסייעתא דשמיא בזכותכן, זה אנחנו נמחוק את העמלק מהעולם הזה. נמחוק את העמלק בתוכנו, ונמחוק את העמלק שנמצא סביבנו, העמלק ורבם שנמצאים סביבנו, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ויתן לנו שהפורים שבא עלינו לטובה, יבוא אלינו באמת לטובה, עלינו ועל כל עם ישראל, ועל כל העולם כולו, והקדוש ברוך הוא ימחוק את זכר העמלק מעל פני האדמה, וגם אנחנו בעזרת השם יזכה אותנו שההפרדה בינינו לבינו, שזה המלאק שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כל זה יתבטל ויהיה כלא היה, ואנחנו כולנו נעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא כרצונו בעזרת השם. ואז בסייעתא דשמיא נזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים גמורים במהרה בימינו אמן. אליהו הנביא זכור לו טוב. ובעזרת השם אני מברכת אתכם שתתברכו מפילון בכל בקות התורה בתוך כל עם ישראל, בעזרת השם בא כל מכל כל, ונזכה להערה של מרדכי היהודי והדסה אסתר המלכה, ונזכה בעזרת השם להערה של משה רבינו ואבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב וכל הצדיקים והצדיקות דרך כל הזמנים מבראשית עד משיח, בעזרת השם. לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בשועה ורחמים.